במסגרת קורס עיתונות שלום של הטלוויזיה החברתית במדרשת אדם, רציתי לראיין כמה נשים שעשו שימוש בגוף שלהן בתור כלי של מחאה, בהפגנות בערים וצמתים ברחבי הארץ. אני משדרת לייב את ההפגנות מבלפור לתוך הדירה בה אני שוהה בפרנקפורט. הגעתי לכאן בקיץ בשביל עבודה והחלטתי להישאר עוד קצת בגלל הטירוף. הגוף שלי לא שם, נהדר מההפגנות, בו אני מפתחת געגוע פיזי לאקטיביזם. כל יום אני מתעדכנת בחדשות וצופה כל שבוע בווידאו מההפגנות. הן רועשות, צבעוניות, יצירתיות, מייצרות כל שבוע דימויים חדשים ורעננים. איך עשה כתבה על שימוש בגוף הנשי כפרפורמנס של מחאה? כשאני לא יכולה לראיין את הנשים האלו גוף אל גוף, שלא רואים את הגוף ורק שומעים את הקול, או כשהגוף הוא רק ייצוג במסך. בוא נראה, הדלקתי, כן. יופי, מצלמה רצה. המצלמה היא גם גוף, היא עין, היא מבט. לא שייכות לעצמנו, נשים נמצאות באופן מתמיד תחת מבט. בפרסומות, בעולם האמנות, בתפיסות שמקדמות אלימות מינית, הטרדות והחפצה של נשים. כאילו שאין לנו בעלות על הגוף שלנו. אז, העירום שלנו סביר. אבל מה קורה כשאישה מחליטה על העירום של עצמה? עצובה לאליבות! באמת הוא פשוט היה שם, זו פשוט הייתה קרקע מאוד מאוד נכונה, כי הדגל, מישהו אחר הביא את הדגל ומישהי אחרת הביאה את הברך, והמנורה הייתה שם והצלמים היו שם, וזה קרה ממש לא הרבה אחרי המפגינה בפורטלנד כמובן, שעמדה הרמה לחלוטין מול השוטרים. אבל ישראל צריכה גם קצת שונה לפעולות האלה לדעתי. כמה שליטה באמת יש לנו על הדימוי שנוצר? על הייצוג של הגוף שלנו, הנשי. האם פעולת מחאה שמשתמשת בגוף הנשי באמת חותרת תחת מנגנון ההחפצה? או רק ממחזרת אותו, משחזרת את יחסי הכוח בין מי שמביט ומי שמוצגת לראווה. הגוף הנשי הוא תמיד תחת מבט, לכן הוא במהותו פרפורמטיבי. ולעשות מהגוף כלי של מחאה, זה להפוך את האובייקט עליו מסתכלים גברים דרך הכוונת, לאקדח.